הפודקאסט של משפחת מירב. פה איתי באולפן נמצאים רימון ואלמוג. מירב. ואני אסף. מה נשמע כולם? אתם לא יכולים לענות, אבל לא נורא. אנחנו נתחיל עכשיו? כן. יאללה, מתחילים. האמת היא שרימון ואלמוג חשבו על נושא בשבילנו. אתם רוצים לספר לנו מה הנושא? צמחים. אז יאללה, תעזרו לי רגע. אפשר להגיד המון דברים על צמחים. מה היה הדבר הראשון שהייתם רוצים להגיד על הצמחים? מה הם אוכלים? מה הם אוכלים? ואת אלמוג, מה את רוצה לדעת על צמחים? כל מיני דברים. כל מיני דברים. אוקיי. בואו נתחיל ממה הם אוכלים. מה הצמחים אוכלים? פוטוסינתזה. פוטוסינתזה זה הדרך שבה הם אוכלים. אנחנו אוכלים על ידי זה שאנחנו שמים אוכל בפה, עושים אותו טוב טוב טוב, בולעים אותו, הוא הולך לקיבה, הוא מתפרק, הוא עובר למעי. כל החיות אוכלות על ידי זה שהן מכניסות דברים לפה ולועשות. זה חלק מהם הפה מאוד מוזר, אבל יש להם פה והן אוכלות דרך הפה, וצמחים אוכלים דרך פוטוסינתזה. זה הדרך שבה הם אוכלים. אבל מה הם אוכלים? אלמוג, מה הם אוכלים? מה שבאמת מעניין אותי בצמחים זה איך פטריה אוכלת. פטריה היא לא צמח, אנחנו תכף נגיע אליה. אז אנחנו אחרי זה נדבר על צמחים. אבל אולי תגידי לי עוד פעם, אלמוג, מה צמחים אוכלים? זוכרת? לא זוכרת? אז תגידי, בקול, שישמעו אותך. אף אחד לא רואה אותך בפודקאסט מנענת בראש שלך. אני רואה אותך, וזה מאוד חמוד. אבל אני לא ממש יודעת, אז יש לי בעיה אחת. אז בואו, אני אגלה לכם סוד. אתם יודעים מה צמחים אוכלים? הם אוכלים אוויר. בתוך האוויר יש מים. יש מים גם, אבל בעיקר מה שהם אוכלים מהאוויר זה משהו שנקרא פחמן דו-חמצני. הם אוכלים את החלק של הפחמן, מתוך הפחמן הדו-חמצני. והם נותנים לנו. הם משאירים לנו את החמצן, ולוקחים את הפחמן, וכל העצים, וכל הצמחים, וכל הפרחים, וכל הדשא, הכל בנוי למעשה מאוויר ומים. האור של השמש עוזר להם לעשות את זה. זה החלק של הפוטוסינתזה. פוטו זה אור. סינתזה זה לייצר. הכנסתי מגניב כמו שדיברנו בפרק שעבר. נכון. בפרק שעבר דיברנו על מגניב, ועכשיו אנחנו מדברים על צמחים שהם די מגניבים, אפשר להגיד. אז זה קצת מגניב באמת לחשוב שאם אתם הולכים ליער, כולו בעצם עשוי מהאוויר. אבל זה לא סתם מה שהוא מספר. הוא מספר בשביל הפרק. אז אתם רוצים לשמוע עוד דברים מעניינים? כי אני רוצה להגיד לכם משהו. יש כאן דברים, אתם רוצים לשמוע? אבא, אתה יכול לספר כבר על הפטריות? כי לכולם זה ממש מעניין. אוקיי, אז פטריות... רגע, בא לי להגיד שנייה משהו. כן. אלמוג, מה קשור שאת אומרת אתם יודעים ואז את מספרת משהו אחר בכלל? לפעמים, כשאנחנו לא בטוחים מה להגיד, אנחנו אומרים איזה משהו, מעבר כזה. אתם יודעים אתם חושבים רגע, אולי אנחנו נגיד ובאמת אתה צודק שזה קצת מבלבל אם עושים את זה הרבה. אבל זה מובן, כי לפעמים אנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה להגיד, ואז ברגע שהתחלנו לדבר אנחנו קצת שוכחים. אז זה לא נורא, ואנחנו ניתן לאלמוג להגיד את זה, ומקסימום אני אגלה לכם סוד, אנחנו נוריד את זה בעריכה. נכון? וגם את הקטע הזה נוריד. לא, בכלל לא. את הקטע הזה אנחנו נשאיר כדי שידעו שלפעמים אנחנו עורכים כדי שהם יקבלו חוויית שמיעה משלמת ומהנה. תמיד חייב לערוך. אבל זה גם לא בעיה. אני לפעמים גם אומרת רק אבל במקום להגיד מילה. אני אומרת אבל כי אני שוכחת את המילה, אז אני אומרת רק אבל ואין לי מה אחרת להגיד. כמו שלכולם יש. זה לא אומר, גם לכם יש את זה, נכון? עכשיו אתם לא יכולים לדבר איתנו. שתשמעו אולי את הפרק 2. נכון. אז באמת אתם לא יכולים לדבר איתנו, אבל אתם יכולים לכתוב לנו אולי. עכשיו רימון רצה רגע להגיד משהו גם. רק שתדעו שלא באמת אנחנו באולפן אמיתי, אנחנו בחדר שלנו. מה זה אולפן? אולפן זה מקום שמקליטים פה. אנחנו מקליטים בחדר שלכם, אז עכשיו החדר שלכם הפך להיות אולפן. ובאולפן הזה אנחנו מדברים על משהו מאוד חשוב, על פטריות. פטריות, אם אתם יודעים או לא יודעים, הם משהו שהוא לא בדיוק חיה ולא בדיוק צמח. הן גדלות כמעט בכל דבר, והן אוכלות. מה הן אוכלות? הכל. הכל.
נכון, כמעט לכל דבר בעולם יש סוג של פטריה שאוהב לאכול את הדבר הזה. חלק אוהבות לאכול צמחים, חלק אוהבות לאכול בשר, שמת בדרך כלל, לא בשר חי. חלק אוהבות לאכול את האור שלנו. נכון? אם פעם שמעתם על מישהו שאומר שיש לו פטריות ברגליים, אז למעשה זה פטריות על האור של הרגליים, והן אוכלות את האור. ויש פטריות שאפילו אוהבות לאכול את הסיד על הקיר, ואז יש פתאום מין עובש כזה על הקיר. אם אנחנו נשאיר אוכל בחוץ ולא נשים אותו במקרר, אולי אנחנו נפתח את הקופסה אחרי יום. כל הפטריות יהיו שם. אנחנו נמצא עובש, שזה סוג של פטריה גם. עובש זו הפטריה בערך הכי נפוצה שיש. אז ההבדל בין פטריות לבין חיות ולבין צמחים, זה שפטריות שלא כמו צמחים לא מייצרות את האוכל שלהם לבד, הן אוכלות משהו אחר, ובניגוד לחיות שבולעות את מה שהן אוכלות ואוכלות אותו ומעכלות אותו בפנים, פטריות מפרקות את מה שהן אוכלות מחוץ לגוף שלהן, ואז הן שואבות את כל הדברים שהם צריכים פנימה. כי הן חותכות את זה לחתיכות פיצקיות. אז כן, אולי זה דרך... אבל הפטריה אין פה, איך היא יכולה לאכול? אז הפטריה... ואיך היא שואבת את כל... בדרך שבה היא מפרקת את החומרים, היא יכולה לקחת את מה שהיא צריכה ישר אל התאים שלה. אתם יודעים מה זה תאים? אלמוגי, את זוכרת? לימדו אותך? רגע, בוא אני אגיד משהו. כן. מה שבאמת ממש לא הגיוני, שדווקא חברה שלי, אני אומרת לה כזה בקול, למה את כותבת פטריה? כי היא הרסה פטריה ביער של פיני. אז לי זה היה ממש, כל הילדים שלי התחרפנו בגן, אז את תכתבו פטריות כי הם צריכים להישאר. למה? אולי פטריות זה תאים. וגם אתם לא יכולים לדעת איזו פטריה זאת, רק אם אתם יודעים איך מבדילים בין פטריה טובה לפטריה לא טובה. נכון, יש פטריות באמת שהן רעילות ואסור לנו לאכול אותן, אבל מי שיודע, והרבה אנשים יודעים, יכולים למצוא פטריות טעימות וטובות בכל מיני מקומות, ומי עושה את זה? מי אוהב לצאת ליער לכתוב פטריות? מישהו שאתם מכירים? דייד! נכון, דייד, סבא שלכם, דייד בוריס, כל חורף יוצא ומחפש סוג של פטריות שנקראות אורניות. שאפשר למצוא אותם ביערות ירושלים מאוד בקלות, ואפשר לאכול אותם, אפשר להכין מהם תבשילים ולאכול אותם, זה נחמד מאוד. באמת? באמת? אומייגאד. כן. פעם אני מצאתי איתו פטריה מתה. כן, פטריות אם מחכים יותר מדי זמן אז הן מפזרות כבר את הנבגים שלהם ומתות, ואז הן לא טעימות כל כך. אז עדיף לא לאכול אותם אחרי שעבר הזמן. זה כמו לאכול פרי שכבר הבשיל יותר מדי והתחיל להירקב. זה לא כל כך טעים. אלמוגי, את רוצה לספר לנו עוד על זה? כן, אבל ביי, יש לי שאלה ממך. אם הפטריות רעילות, אנחנו יכולים לדעת בהן, אבל אנחנו לא יכולים לאכול אותם. אז מה שעושה לנו אם אנחנו נוגעים בה? אבל היא לא כתבה בכוונה, היא כתבה בכוונה. כי היא לא יודעה מה זה, היא לא יודעת, אולי היא רעילה, אבל היא לא רצתה לאכול את זה. נכון, בכל מקרה, אם נגעתם בפטריה ואתם לא בטוחים איזו פטריה זאת, לשטוף ידיים טוב אחרי, כי הפטריות יכולות להשאיר עדיין נבגים על היד שלנו. לא בטוח שזה רע, לא בטוח שזה טוב, עדיף לשטוף ידיים. באופן כללי, אם נגענו במשהו בטבע ואנחנו חוזרים הביתה, מה הדבר הראשון שנעשה? לשטוף ידיים. לשטוף ידיים. יש המון חיידקים בטבע. או שאתם פשוט יכולים לקחת את זה עם כפפות ואז לא כל כך תצטרכו. איזה צמחים אתם אוהבים לאכול? אלמוג, יש צמח שאת אוהבת לאכול, אני יודע, צמח אחד שאת מאוד אוהבת לאכול. את אוהבת לאכול אותו מטוגן ואת אוהבת לאכול אותו מבושל ומעוך. מה זה? איזה צמח אנחנו מבשלים בתוך סיר, מוסיפים לו אולי קצת חמאה וקצת מלח ומועכים אותו, ואז אוכלים אותו בתור... פירה, נכון, ממה הוא עשוי? ממה פירה עשוי? ממה מכינים עשוי? פירה רימון? אורז! פירה עשוי מאורז? אורז! אמרתי אורז כמשהו, כצמח שאנחנו אוכלים. זה נכון, האורז זה באמת צמח שאתם אוכלים, אבל רגע, בואו נחזור לפירה. תפוח אדמה. תפוח אדמה, תודה רבה. גם צ'יפס. גם צ'יפס מכינים מתפוח אדמה. אז גם צ'יפס. אז גם פירה וגם צ'יפס, וזה תפוח אדמה, שזה צמח שאת מאוד אוהבת, ויש עוד צמחים שאת אוהבת לאכול? בטוחה? מה אכלת היום לארוחת ערב? שניצל? שניצל היה אולי בצהריים. מה אכלת לארוחת ערב? גבירותיי ורבותיי, היא אכלה לפני 5 דקות והיא כבר לא זוכרת מה היא אכלה. טוסט? טוסט! מצוין! ואת הטוסט הזה, ממה הוא היה עשוי?
פיתה מפיתה, וגבינה. מצוין. וממה מכינים פיתה? לא יודעת ממה מכינים. בצק, אני הכנתי מבצק. פיתה. ואיך מכינים את הבצק? מה צריך בשביל הבצק? מה, מין אבקה לבנה כזאת שמוסיפים למים כדי לעשות בצק? איך קוראים לה? קמח. קמח! וממה מכינים את הקמח? ממה מכינים קמח? מי? חיטה! מחיטה. אז גם או חיטה זה משעורה. צמח שאת אוהבת. או מתירס. חוץ מזה, אני יודע בוודאות שאת אוהבת שקדים. תפוחים. נכון? נכון. היא מהנהנת. אתם לא שומעים. אוקיי. אז תפוחים אמרנו שזה צמח שאת אוהבת, ואני בטוח שאת גם אוהבת צמחים אחרים, שאם תחשבי קצת את תגלי. רימוני, מה הצמח שאתה אוהב? אני אוהב לאכול כל מיני צמחים. אבטיח, מנגו, ענבים, מלפפון. באמת כולם צמחים מצוינים. אנחנו כבר תקועים בדבר אחד. אז אתם רוצים קצת לעבור לעוד דברים על צמחים, או שאתם רוצים? יהיה להם קצת קשה לענות, אבל אם אנחנו רוצים באמת לחשוב על משהו אחר לדבר על צמחים, מה זה יהיה, אלמוג? משהו אחר לדבר על צמחים? יש לי נושא טוב. נו. מה שמות הצמחים? רגע, יש כל מיני שמות. רימון. לא יכול להיות יש אפילו צמחים עם כמה שמות נרדפים. יש כל מיני שמות. אם אתם רוצים לדבר על שמות, אתה לא יכול לדבר על שם. אין שם אחד רק לכל עץ. ייקח זמן לעשות את כל אלה. אוקיי, אבל זה אולי משחק מעניין. אולי אנחנו נזכיר, אני יכולה להזכיר לכם צמחים. יש לנו גם משחק זיכרון כזה של צמחים ממש כיף. מה איתך, רימון? בואו נעשה אחד-אחד. אנחנו נזכיר צמחים, אולי אפילו נעשה את זה קשה יותר, נזכיר רק פרחים. מה דעתכם? איזה פרחים אנחנו מכירים? אחד-אחד. כלנית. סיגלית. רקפת. ורד. חמניה. נרקיס. נו, אלמוגצ'וק, תורך. אלמוגי כבר שכחה. וגם לרימון עושה קצת פרצוף שהוא לא בטוח כבר. זה באמת קצת קשה. יש הרבה מאוד פרחים, אבל כשמבקשים מאיתנו לחשוב... יש לי שושנה. שושנה זה מצוין, גם אירוס וגרניום אירוס הגלבוע. נורית וחלבלוב. חלמית. חלמית, לא כל כך פרח, אבל כן. אבל זה קשה להגיד כל חמצוץ. צמחים. נכון. חמצוץ זה לא ממש רימון. גם חמצות יש לו פרח צהוב יפה, זה נכון. אולי מרוב זה שאנחנו... חרצית. חרצית זה גם... אפשר להגיד גם משהו? כן. לי קשה ממש לחשוב. אז שתיהם צעקו מילים. אני לא יודעת למה הם צועקים למה? מילים. אולי מרוב זה שאנחנו נגיד שמות של פרחים, יצא לנו שפת פרחים. ובמקום להגיד מילים, אנחנו נוכל פשוט להגיד שמות של פרחים, ואתם ישר תבינו למה אני מתכוון. נרקיס. נרקיס אני אמרתי, אבל לא רע בכלל. אתם יודעים שפעם באנגליה, באמת היה כזה דבר, שפת הפרחים. אנשים היו בונים זרים, והזר היה אמור להגיד למישהו משהו. לכל פרח בזר היה משמעות משלו. ואם היינו רוצים להגיד למישהו שאנחנו אוהבים אותו, היינו בוחרים את הפרחים שמסמנים אהבה, ואולי מסמנים גם איזשהו קשר, או משפחה, או משהו אחר שאנחנו רוצים להגיד על איך אנחנו אוהבים אותם. והיינו מכינים את כל מיני הפרחים האלה זר, והיינו נותנים, והוא היה יודע שאנחנו אוהבים אותו. היום כבר לא כל כך עושים את זה, אבל פעם זה היה משהו שהיו עושים. היה שפת פרחים. זה ממש נראה מגניב. אבל ייקח כאן זמן. אתם יודעים משהו? לא המון דברים יש על... אי אפשר ללמד את כל הדברים על פרחים. זה יהיה קשה היום בפודקאסט. אז נעשה כמה שאנחנו יכולים. אתם יודעים? גם אני רוצה טיפה לדבר. אתם רוצים לשמוע משהו שהוא די מגניב? אתם רוצים לדעת איזה צמח אני הכי אוהב? אני הכי אוהב את צמח הרימון. כי שמי הוא רימון, ואני כמו צמח הרימון. נכון. אלמוגי, אולי תגידי לנו איזה צמח את הכי אוהבת, ואז אנחנו נסיים. הצמח שאני הכי אוהבת בעיקר, זה צמח שהוא בים, והוא גם חיה וגם צמח, נראה לי אלמוגים, כי לי קוראים אלמוג. נכון, אבל אלמוג זה יותר
חיה מאשר צמח בסך הכל. אז אולי יש צמח שאת אוהבת משהו ורד, ורד זו תשובה מצוינת. אני חושב שאני הכי אוהב תפוח אדמה. ונראה לי שבזה אנחנו סיימנו להיום, כי הוא טעים. נראה לי שבזה אנחנו סיימנו להיום. גם אני אוהב תפוח אדמה מבושל על המדורה. על המדורה, זה מצוין. אוקיי, כל אחד יגיד שלום למאזינים שלנו, ואנחנו שלום, להתראות, ואל תשכחו להקשיב לפרק הבא. שלום. אם אתם לא זוכרים את כל השמות, תשמעו בפודקאסים. אז ביי. נעבור, אל תתנתקו, כי יש גם את אבא. נכון. אז זה הכל, ואני מקווה שהיה לכם מהנה לשמוע את הפרק השני של הפודקאסט של משפחת מירב. אולי קצת מבולגן, אבל היו בו המון צמחים, לכן זה פרק ירוק ירוק. ביי, להתראות. עד הפעם הבאה. ביי.